האם פרויקטים והשקעות נעצרו ב-2009, והאם יש לכם כוונה להוציא אותם לפועל ב-2010? 2009 הייתה שנה מאתגרת, מבחינה כלכלית, כמו לרוב החברות במשק. לא עצרנו פרויקטים, אבל היינו מאוד מאוד זהירים בהשקעות שביצענו. גם שנת 2010 עדיין מבחינה כלכלית היא שנה שלא ברור אם יצאנו מהמשבר, אם אנחנו בדרך ליציאה מהמשבר או שאנחנו כבר אחרי המשבר. גם פה בוודאי בתחילת השנה נהיה קצת יותר זהירים, אבל אני מניח שבסופו של דבר שנת 2010 תהיה שנה שבה היקף ההשקעות הכולל יהיה גדול משנת 2009. גיל, באלה תחומי פעילות תגדילו השנה את ההשקעות? צריך לדעת על מעדן שהיא חברה בינלאומית. אנחנו פרוסים ב-16 מדינות באירופה ובישראל. בתחום של התשתית אנחנו נשקיע באיחוד של עולם הוויס ועולם האינטרנט. אנחנו בוודאי נתעסק הרבה יותר השנה בתחום ה-CRM, וגם בתחום של תחקור נתונים, Data Warehouse, BI, אנחנו נשקיע הרבה יותר בשנת 2010. מה דעתך על נושא מחשוב וענן, והאם תשתמשו במודל זה? מחשוב ענן במעדן, האמת זה מעניין, כי אם אפשר להגיד ככה, אז אנחנו היום במחשוב ענן פנימי ולא חיצוני. מה זאת אומרת? אם הזכרתי קודם שאנחנו פעילים ב-17 מדינות ובעשרות רבות מאוד של אתרים, כל התשתיות שלנו, רוב התשתיות שלנו והאפליקציות שלנו מרוכזות באתר אחד כאן בישראל, ובעצם כל האתרים שאינם בישראל משתמשים בשירותים האלה על גבי פלטפורמת של אינטרנט מהמערכות שיושבות כאן בישראל, כך שבעצם זה מעין שירותי או מחשוב ענן כאשר השרתים יושבים במקום אחד. מעבר לזה, מחשוב ענן אמיתי, יכול להיות שיהיו לזה שימושים בעתיד הקרוב. אני מניח שבאפליקציות מאוד ספציפיות ולא, עדיין לא באופן גורף. מנה שלושה מוצרים שיעמדו בראש סדרה עדיפויות שלכם מבחינה טכנולוגית בשנה הקרובה. אז קודם כל, דווקא כאיש טכנולוגיה, אני לא אוהב להתמקד במוצרים טכנולוגיים, כי אני כאן בסופו של דבר לתת שירות ופתרונות לעסק, ואני לא בא לשרת את הטכנולוגיה. יחד עם זאת, הטכנולוגיה עוזרת לנו לספק שירותים יותר טובים לעסק שלנו. אם זה בתחום האפליקציות, אז מערכות כמו מערכות CRM ותחקור נתונים יותר מתקדם ממה שאנחנו עושים היום. אם זה בתחום התשתיות, אז בתחום של הרשת, שוב, כארגון בינלאומי מבוזר, נושא של הוויס על גבי הרשת, נושא של האצה, נושא של ניטור ומוניטורינג של הרשת, הם פרויקטים שיעניינו אותנו בשנה הקרובה. ולסיום, גיל, כיצד רואים את מערכת המחשוב שלכם לפעילות הארגון? אז במעדן, אני מניח כמו הרבה ארגונים היום, ה-IT או מערכות המידע הם בעצם קור של הפעילות. ללא מערכות מידע, העסק בעצם כמעט ולא יכול להתקיים. כל דבר שאנחנו עושים בתוך הארגון נעשה באמצעות מערכות המידע שלנו. יעילות מושגת באמצעות מערכות מידע, ניצול נכון של המשאבים מושג באמצעות מערכות מידע, היכולת למכור יותר מושג באמצעות מערכות המידע. אין בעצם שום פעילות שנעשית בחברה שלא מגובה במערך מידע מתאים שמלווה אותו ושגורם לו לקרות. תודה רבה. בשמחה רבה.